אז היי כולם, היום אני אעשה לכם סרטון על איך אני שוטפת ומנקה את המברשות ואת הספוגיות שלי. אני אומרת ספוגיות כאילו יש לי כל כך הרבה, לא, יש לי ביוטי בלנדר אחד. בכל מקרה, לאורך הרבה זמן ניקיתי גם את המברשות וגם את הביוטי בלנדר שלי עם סבונים רגילים או עם השמפו שלי, ותמיד מאוד התאכזבתי שהמברשות והביוטי בלנדר לא חזרו לצבע המקורי שלהם. ואחרי שהתמרמרתי על זה באחד מהסרטונים שלי, מישהי כתבה לי בתגובות לנסות את הסבון של הביוטי בלנדר, והאמת שפשוט הופתעתי מכמה שהוא החזיר פשוט את הביוטי בלנדר להיות ורוד ומבריק כמו שהוא היה בהתחלה. אז אתם ממש יכולות לראות פה שהתחלתי לשטוף את הביוטי בלנדר, שמתי לב שאיתו ועם המברשות שהשתמשתי במייקאפ או קונסילר או דברים יותר עמידים, חזקים כאלה, הייתי צריכה 2 או 3 שטיפות, לשאר המברשות הספיקה לי שטיפה אחת, אבל בכל מקרה ממש רואים פה שאחרי 2 שטיפות או 3 שטיפות, הביוטי בלנדר חזר להיות נקי כמו חדש, כמו ביום שקיבלתי אותו. זה הכי הפתיע אותי בעולם. עכשיו, שמעתי שהרבה מהפרוט אומרות שהסבון של הביוטי בלנדר הוא פחות טוב מסבונים אחרים, אז אני לא יודעת להגיד על זה כי אף פעם לא ניסיתי סבון של חברה אחרת, אבל פשוט זאת הפעם הראשונה שניסיתי אותו וממש ממש התרשמתי ממנו. אז זה הביוטי בלנדר, ברגע שסיימתי לשטוף אותו, אני מניחה אותו על מגבת שהנחתי בצד, שעליה אני הולכת להניח את כל המברשות שלי. אני מתחילה בכל המברשות פנים שיש לי מסיגמה, כמובן שרק את המברשות המלוכלכות. אני מרטיבה מעט את הראש של המברשת, חשוב שזה יהיה מלמעלה למטה ולא הפוך, כדי שהמים לא יחדרו אל תוך המברשת ויהרסו את הדבק שמדביק את השערות שלה. כמובן שאני משפשפת וחופפת את המברשת בתוך הסבון של הביוטי בלנדר, להשאיר את הסבון בתוך המכל שלו. זאת הדרך שהכי נוחה לי לעבוד איתו, כי אם אני מוציאה אותו זה ממש ממש מחליק משם, וברגע שסיימתי לחפוף את המברשת, אני פשוט שוטפת אותה במים, כמובן עדיין הפוך מלמעלה למטה, כדי שהמים לא יחדרו פנימה, וכמובן שמניחה אותה על המגבת, וגם על המגבת חשוב לא להשאיר את המברשת הפוכה, לא להפוך את המברשת או משהו כזה, כדי שחס וחלילה לא יקרה מצב שמברשת כל כך יקרה באמת תהרס לנו בגלל שהרסנו את הדבק שלה. אז כמו שאתם שמות לב, במברשות שבהם השתמשתי במייקאפ, באמת אני צריכה 2 או 3 לחפוף את המברשת ביחד עם הסבון, כדי שבאמת כל החומר ירד. אבל אחרי שסיימתי את 2 או 3 האלה, המברשת נקייה כמו חדשה. באמת, אני ממש ממש הופתעתי מהסבון הזה לטובה. אחרי שסיימתי עם כל המברשות פנים שלי של סיגמה, אני עוברת למברשות של ריל טכניקס. אז זאת המברשת פודרה של ריל טכניקס שאני ממש ממש אוהבת, אני משתמשת בה ממש כל יום. המברשת פודרה היחידה שיש לי, אז ככה בכל פעם שאני מנקה את המברשות אני מנקה גם אותה, וממש חשוב לי לשמור עליה שתישאר ותתפקד לי טובה כמו שהיא עד היום. אחר כך עברתי למברשת סומק של ריל טכניקס, שאני חייבת להגיד שזאת המברשת שהכי כיף לשטוף אותה בעולם. היא כל כך רכה ונעימה, שגם כששוטפים אותה עם הסבון זה מרגיש כמו לרחוץ ארנב, באמת. אני מתה על המברשת הזאת. אני לא כל כך משתמשת הרבה בסומק, כמו שאני סתם אוהבת להתפנק עם המברשת הזאת, היא באמת מדהימה. אחרי שסיימתי עם הריל טכניקס שלי, אני עוברת לסיגמה היותר קטנות ומדויקות שלי. אותן בגלל שהן באמת הרבה יותר קטנות, אני שוטפת 2-2 ביחד כדי לחסוך זמן, וגם האמת כי אני לא משתמשת בהן כל כך הרבה, אז הן לא עד כדי כך מלוכלכות.
אחרי שסיימתי איתם אני עוברת לעוד מברשת שאצלי גם בשימוש יומיומי, ובהתאם לזה כל הלכלוך שהיה עליה. זאת המברשת של מק שבה אני משתמשת לברונזר. והמברשת האחרונה חביבה שלי זאת מברשת שאני חושבת שהיא של חברת ג'ייד. קניתי אותה אני חושבת לפני 4 שנים. כל המספרים והכיתובים עליה נמחקו, אז ככה אין לי מושג איך קוראים לה, של מה המספר שלה. אני די בטוחה שקניתי אותה מהסופר פארם ושהיא הייתה של ג'ייד. ולאורך כל השנים האלה שטפתי אותה מלא פעמים, אבל אף פעם לא הצלחתי לנקות אותה כמו שצריך, והיה לי הכי כיף בעולם לראות שאחרי 4 שנים או משהו כזה שהמברשת הזאת הייתה בשימוש, לראות פתאום איך היא חוזרת להיות באמת חדשה ומוכנה לשמש אותי שוב ולהיות נקייה כמו בהתחלה. אז זהו, אחרי שסיימתי עם הכל, אני מראה לכם בעצם שמאחורי הסבון של הביוטי בלנדר יש איזשהו מין משטח כזה, שאני חושבת שהוא יכול להיות נוח בשביל גם לסבן עליו את המברשות וככה לנקות אותם יותר טוב. לי אישית לא היה נוח להשתמש בו, זה סתם החליק לי. אז שטפתי את כל האזור הזה כדי שהסבון יחזור להיות נקי וחדש. ובעצם זהו, ככה סיימתי לשטוף את המברשות שלי. אז אני ממש מקווה שאולי עזרתי למישהי, ואני מקווה שנהנתם מהסרטון. אם נהנתם אל תשכחו לעשות לייק, להשאיר לי תגובות למטה, ואם מישהו עדיין לא רשום לערוץ, אני ממש אשמח אם תירשמו. נתראה בסרטון הבא. ביי!